A utca era de meriak vadekén karázsákba, képedelea, ulámajok mellni már tenteit a fő, kántombá mellé, számfunkca védvenge, kimáltás kerté, üszi perc, munkámat a hivallat té, bogit fedatka. Én is leaptam, hogy a באמת? פינה חדשה שנקראת פינת הסלפי, של הקטן שלנו שאול לורי האחד והיחיד, והפרק הראשון הוא מהלך את אופה, רוצה את אופה, את אופה, את אופה, את אופה. אני. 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 וכמובן חברי הטוב, תום באום, הוא בוגר הסדרה בוסטר ניו יורק. תום, בוא ספר לנו מה השם שלך. תום, בוא ספר לנו מה השם שלך. מה הספר האחרון שלך? מישהו לא אהוב איתם? מישהו לא אהוב איתו, אני לא רוצה לנו, אני רואה שהתכוננת. אולי. תום, מתי בפעם האחרונה היית מאוהב? אני בא במאוהב. לא יודע. הרבה דברים. מה זה סלפי בעיניך? איך אני יכול להיות סלפי? למה? אני חושב שבתמונת סלפי יש משהו נורא נורא לא מתאמץ. הסלפי הפנים שלך. הסלפי הפנים שלי. עוד קשה, כל הזמן עוד קשה ולמצוא ולעשות את מה שאתה מאמין בו ואת האמנות שלך ואת דברים שעושים לך טוב ומסתדרים לנושאים שעושים לך טוב. חשוב לך, לא חשוב? אה, זה נחמד לפעמים להיות חשוב, אבל גם לא מרגיש חשוב. סלפי. אתה אומר ילדים, האם? אין לי חסר, יש לך איזה סיפורים מופיעים. ובכל משבר הדיורית, הכסר האוצר, זה היה חדשה, ישנה. שאת מחזירה? חדש, אקס בלק, דרך מעודן ומתוחכם, יום עדי הביסוד הענובים בעולם. חדש, אקס בלק, האוצר של השקט. בביקור ביתי משלושה צעדים. בייבזוט, כלי ביתים שלנו. השם הרומטי ממש כמו תירמיסו. גילה שמתנת בצד תירמיסו, וגילה יפה ושפר עוגיות. מה זו תירמיסו מסדרת פטיסרי? מה זו? הלכו בעקבות אותנו. איזה נעים מבחיל? בטוח שפוח. ביתי מזמינה אתכם בחופשה מוכנה. קונים ב-8,000 שקלים ברשת ביתי ומקבלים חופשה זוגית שבמצב באחד מלגוון מלאות שדה. ביתי, בית לייצוג. ההגנה והחיבוק שלכם הם ההשראה שלנו. ולכן פתחנו את אגיס פרידום דרייב. חדש, טכנולוגיה קוויק דרייב. המענה קדמה מתקדמת לאור התינוק. אגיס. העולם האמיתי, שלא מכירים אותך מראש, אל תענו להיות מופתעים. איך אתה מצטרף? המרכז הלימודים אקדמיים מעניקים לכם מטרם ילדים מעשיים שיכינו אתכם מראש לקריירה. מעלה, קדם בתיאוריה, לקריירה. יש אינטרנט. ויש אינטרנט של בזק. אני גם עושה חתונות, לא מצוות, הרבה טרנס, קרחן. האינטרנט של בזק נותן לכם יותר. מתקדמים לחבילת אינטרנט הכל כלול. גם תשתית המאה מגה, גם ספק וגם שירותים מתקדמים. וכל זה במחיר אחד משתלם. לפרטים ובהצטרפות חייגו. בזק הכי טוב בבית.
לקח לנו הרבה שנים להשתחרר. היום אנחנו יכולות ללכת רק למה שנוח לנו. קולקציית הקיץ של טבע נאות מחכה לכם בחנויות. טבע נאות, את הכי יפה כשנוח לך. שימי לך אדוונס פלוס ללא שם דקה עם פרביוטיקה לכל השלבים. שימי לך בגלל המדע. יש אינטרנט. יש אינטרנט של בזק. עולם נתי לחופה. מרגיש כמו אריה. יש. האינטרנט של בזק נותן לכם? מניע, אני לא יכול לא למוכח את זה ככה. מה נותן לי להפוך? למה שאתה הפוך את זה?
הרי הדרכה והבא בשפגה באופן שהתחלתי אדם חצי פעם כן, זה לא סיפור מפתיר, זה לא סיפור מפתיר עכשיו, אבל אמרתי לי שבא פה עוד חצי שעה תומר, תומר, בסדר, אבל אמרתי לי שבא פה חצי שעה שאתה יכול לעשות אותי אין שום דרך לחזור הביתה עכשיו אנחנו קבענו זה רוסנטי.
כן, נכון. לא נכון. אני יודע שהוא עושה את זה. לא נכון. זה חדר סגור. זה לא אני. גיור זה שפיץ. זה לא אני. איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא מתבייש? לא שקר. שעון, החבר שלך שעון לא מוצר טוב. אני דווקא חושב שזה מוצר טוב. הלוואי והיה לי כזה, הלוואי והיה לי חבר. השבוע הייתי בתוכנית בשיחה כמעט אמיתית, בשיחה שיר במשפחה שעובדת, שהפילו את המייקו דרמטית והכיסוי של התוכנית. Thank you.
שלום, בוקר טוב. תראי, דיברתי עם מורן, ורציתי לדעת אם יש סיכוי לקבל את השיפים מוזרים, אם אומרים רק לאכול, אם לא לאכול. אני חייב לשאול אותך שאלה, אתה מוכן במשימה השבועית שלך? לא. אתה לא מוכן במשימה. האם אתה מוכן להיות מרופא לקודם שלך לתרובות? שאתה אומר לך. בגלל שמרופא משתלם, להצליחם שלוש המשימות של תום היו משבוע שעבר שאתם חלקים הראשונה, אם אתה מבלב את כל החופים בשירותים, זה כנראה לא קרה. נכון מאוד, זה לא קרה לא שירותים. לא, אתה עדיין מפחד מעוגלות, אתה רואה את מפחד. אתה רואה את מפחד. תפיק! לא, לא, אתה רואה את מפחד. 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 והנה זה קרה. שכה. עוד פתור, משהו. זה נראה שטוב. ולכנתה מיוחדת עכשיו. טוב, האם אתה מרגיש את המפחד? מעניין איזו מזימה תכתבו בשבילו בשבוע הבא. עוד הרבה דברים משוגעים הולכים לקרות פה בשבוע הקרוב. נתראה בחמישי הבא ואספר לכם על הכל. ביי ביי, ותתראו שאני מצפה ביעבדו עליכם. .com, לייק על החיים. Yeah!
אתה רואה שקיו, משלוחים, אתה רואה. 200 שקל הגיעו לזה, לא? לא, אוקיי.